איזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. אז אני כל רגע צריכה לצאת מהבית. היום הולך להיות לנו יום מאוד מתוק ומאוד טעים. אני הולכת להכין היום קינוחים עם האחד והיחיד, חיים הנאווה, שגם עשה לי ולניקיטה את העוגות יום הולדת שלנו. שאלת הוולוג, תרשמו לי בתגובות מה הקינוח הכי אהוב עליכם, ואולי פעם הבאה נכין את זה בוולוג. אז זה מה שאני לובשת להיום, ויאללה, let's go. תמיד שאני אומרת let's go, אני מרגישה כמו דורה, ועכשיו אני גם נראית כמו דורה עם השיער הקצר, כאילו כזה, בואו נלך כולם, everybody let's go, בואו נצא ביחד להרפתקה מוצלחת. לאן הולכים? כבר נגלה. אז אני הגעתי לסטודיו של חיים הנאווה המלך. אומייגה, תראו איך הוא בנה כאן סט ממש מגניב. בכללי, כאילו, כאן הוא מצלם את הסרטונים שלו. אם אתם לא יודעים, לאחרונה הוא פתח ערוץ ביוטיוב. אני אשים לכם קישור, מוזמנים להירשם, גם אליי. תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, תיתנו. היי. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו, חיים המלך. נצלם גם קינוח לערוץ שלו וגם קינוח כאן בוולוג הזה. אני אראה לכם את המאחורי הקלעים. אז במקרר הזה הוא שם את העוגות שהוא מכין, קינוחים וזה. כאן הוא שם סופטבוקס, כאן כל מיני ציוד. יש כאן חצובה, רינג, תנור ועוד סופטבוקס. וקבלו את הנוף המטורף מכאן, זה פשוט... אימאלה ואבאלה, וסתכלו, אשכרה אפשר לראות את הים. וכאן יש לנו בעצם את השולחן שעליו הוא מכין את כל הקינוחים, את כל העוגות. כאן הוא גם מכניס עוגות, קינוחים, יש לנו כאן מיקרוגל, מיקסר. וכן, כיור עניינים ומזגן של הכי חשוב. וזה דברים שהוא הכין. התקופה של הלימודים שלי. איפה למדת? סטלה. בסטלה? וואו, נראה מגרד. אז אנחנו עכשיו הולכים להכין מגנומים, ככה שיהיה באווירת הקיץ, משהו קר, טעים. נראה לכם את כל הציוד שצריך. אפשר לעשות את זה בבית, כמובן. יש לנו כאן, אני אראה לכם, תבנית סיליקון, שוקולד לבן, משקל. יש לנו כאן עוגיות לוטוס, ממרח לוטוס, מקלות לארטיק. מיקסר ובלנדר. בוא נתחיל. אין לי מושג איך עושים את זה, אתה יודע? קודם כל אני אביא שמנת מהמקרר. אוקיי, שמנת. צריך גם שמנת מסתבר. מה השלב הראשון? אני לוקח שוקולד 200 גרם על המשקל, ישר לתוך המד ליטר. ככה מפנק. עכשיו נאפס. מה אתה שם, חלב? זה שמנת מתוקה. אוקיי. זה נראה כמו בקטון של החלב, אבל זה לא. יש לי פה שמנת מתוקה 200 גרם ושוקולד לבן 200 גרם. כל זה הולך... 400. נכון. כל זה הולך להמסע במיקרו. כמה דקות? בערך דקה זה צריך להגיע למצב שזה נמס. עברנו למיקסר! מה שאני עושה עכשיו, אני שוקע לי פה 450 גרם של שמנת מתוקה, שהיא הולכת להקצפה. שימו לב שאני מתחיל במהירות נמוכה. הגענו לשלב שזה מוחצף, עוברים למיקרו, שוקולד עם השמנת נמסו לי. וואו, נמס ממש. עכשיו מה שאני רוצה לעשות זה לבלנדר, זה נקרא את כל המסה הזאת. עכשיו שימו לב, אני טוחן את הכל ביחד. זהו, את הגנש הזה זה נקרא. ביחד עם השמנת, אני שופך את זה לכאן, ועם לקיקן, מתחיל לעבוד. בא לי פשוט לשתות את הכל. עכשיו אני רוצה שגם את תעבדי קצת, נראה לי אני אקח את המצלמה. כן? אני רוצה שתסדרי לי אותם בתוך התבניות. הבאת לי את השלב הכי קל. אם אני הייתי עושה את זה לבד, זה היה יוצא מזעזע. היום את תצאי מפה מקצועית. יאללה, אולי אני אעבוד אצלך. מוזמנת. מעכשיו, כל מי שרוצה עוגה, זה ממני, לא מחיים. סיימתי. הפכת לבלוגר. עכשיו מה שאני רוצה שתעשי, יש לנו פה את התבניות, יש לנו פה את המד ליטר, אני רוצה שתשפכי את מה שיש בתוך הקערה אל המד ליטר.
אני מלכלכת, אני לא רואה. לא נורא, זהו, זהו, זהו. זהו, זהו? אוקיי, נחלכתי. עוברים לשלב הבא, שופכת את החומר לתוך המגנומים, את המוס. יואו, מרגש, אמא, וואי, זה נוזלי ברמות. ככה? עד הסוף? כן. וואי, זה כזה פשוט, כאילו, אשכרה אפשר לעשות את זה בבית. כולם יכולים לעשות את זה, נכון? אז יש לי פה את המטבח לודוס, אני ממיס אותו במיקרו. נגיד 30 שניות, סיימנו, תסתכלו, זה ממש דלי. אני שופך ככה בצורה חופשית. יואו. ובפנים, ולדחוף גם עוגיות. כן, עוגיות. ואז תרגישי כמו שכבת קראנץ' כזה באמצע. מכניסים את זה בערך, עדיף ללילה שלם, או נגיד 3 שעות. למקפיא. הכנסנו את זה למקפיא, הנה זה כאן. עכשיו אנחנו הולכים להכין את הקינוח השני להיום, זה הולך להגיע לערוץ של חיים. אלו המצרכים שנצטרך לקינוח שנעשה אצל חיים. בואו נראה אם תצליחו לנחש מה זה הולך להיות. היי חברים, היום כמו תמיד אני לא הולך להיות לבד, אני הולך להצטרף אליי אחת מכוכבות הרשת שאני הכי מעריך, ואנחנו הולכים לעשות לכם קינוח מוגזם ביותר. בואו נתחיל. עולה! וואי, זה היה ממש טוב. תראו איזה פנקקים מושלמים עשינו. חיים הרבה יותר מקצועי ממני. יש לו מיקרופון לכל אחד. טוב, אני מתחיל להוציא את המגנומים. אני טובל בשוקולד שהמסתי, ואני מניח את זה על מי הרפייה. אוו, זה נראה אשכרה מגנום. תסתכלו. או! גם זה קורה לא נורא. אותו אולי אפשר להציל. יאה, הצלחנו. וואי, אשכרה לא צריך ללכת לקנות מגנום. יו, זה קופה ממש מהר. קבלו איך זה קופה בשניות. אני מחזיר את זה להפייה, להפייה, להקפאה, שזה יתייצב לנו עוד טיפה את הציפוי, ואז אנחנו נקשט מעל. ומזלפים את זה, וואו. וסיימנו. יואו. נשים בצורה כזאת. עשינו כאן צלחת קינוחים. אפשר להגיש את זה באמת בימי הולדת, סתם עם חברים, אם בא לכם לפנק את עצמכם. לרסק את העוגיות. פשוט לשבור אותם. אבל זה לא התפוצץ. אמא, אתה רואה למה לא כדאי לתת לי? בינתיים אתה שופך את זה? וואו. אמא, למה זה הדבר המושחת הזה? אתה רוצה להגיד לי שאתה עובד עם פטיש כשאתה שובר דברים? שצריך, כן. זה נראה מושלם. סיימנו, נכון? אומייגאד, זה מושלם. איך? יואו, זה נדיר. זה המראה הסופי. זהו, אנחנו פותחים את כל החגיגה הזאת. הגיע הזמן לטעום, הרגע לא חיכינו. וואי וואי וואי, העברנו סכין מיד ליד. אימא לי. זהו, עכשיו לא נריב. ואני חותכת, אימא לי. יואו. אני אומרת, בוא נאכל עם הידיים. יאללה. כמו שצריך. וואו. מפחיד. אימא, אני טעים ברמות. באמת? זה הכי חשוב לי. גם המגנום יצא אש על הגולש. היינו צריכים לשים את זה במקפיא ולא להשאיר את זה בחוץ, בגלל זה זה נוזל. סיימנו. וואי, היה לי ממש כיף. אני אחזור הביתה, היה לי ממש כיף איתך וממש טעים. תודה. אני אשים לכם קישור לסרטון בערוץ של חיים, ואם הגעתם ממני, אז תכתבו לו בתגובות בסרטון שלו, הגעתי ממיכל. תראי להם מה הולך פה. כן, עשיתי פה בלגן. טוב, רואים שנהננו. אתה רוצה אני אעזור לך לנקות? לא. טוב. אני רגיל לנקות לבד. אוקיי, חזרתי הביתה, אני אראה לכם מה חיים מביא לי. הפחזניות שלו שאני כל כך אוהבת. יאללה, להכניס את זה למקרר. אני מרגישה שכל הוולוג הזה קשור לאוכל. מה לעשות, אוכל זה החיים, תרתי משמע. אז אנחנו בפינת מיכל מנסה ממתקים וחטיפים, כמו כל וולוג בערך. טורינוס? לא אהבתי את הריח. ככה זה נראה. לא אהבתי על זה. רשום פה שזה חטיף חיטה אפוי עם רוזמרין. האמת שנראה לי גבינה זה יהיה יותר טעים. יש לי פה ממרח גבינה לבנה עם בצל. אני אסגור את המקרר. אלרו ממש המליץ לי על זה, ואני התמכרתי לממרח הזה. באשמתך אני אוכלת את זה בלי הפסקה. בוא נראה איך זה. עם ממרח זה הרבה יותר טעים. אני אדרג את החטיף הזה 5 מתוך 10. בוא ננסה עכשיו את ה...
השוקולד הזה, M&M, בטעם של עוגיה. יש כאן ציור של M&M. יש בפנים גם שברי עוגיות וגם עדשים. טעם! וואלה, מדרגת את זה 8 מתוך 10. טוב, אני גמורה מעייפות, אני עכשיו רוצה להתקפל לישון, אבל לפני כן, מקלחת מהירה, טרנזישן. אופה, חזרתי אליכם עם אותם צבעי בגדים תכלס, רק שזה משהו אחר לגמרי. יש כאן את המרץ שלי, אל תשכחו לחייך חברים, מי שרוצה לרכוש קישור בטבת מידע למטה. אז יאללה, לילה טוב, סתם לא. פינת הדבר הטוב הפעם של שר כהן. הדבר הטוב שקרה לי זה שהתחלתי ללמוד גיטרה. מזל טוב, יפה. אני גם למדתי גיטרה כשהייתי בחטיבה. גם אני. אבל למדתי רק איזה חצי שנה והפסקתי. אז אני לא זוכרת כלום. אתה זוכר, נכון? בערך. וואי, איך בא לי לדעת לנגן על משהו, חבל שלא המשכתי. טוב, בכל מקרה, אנחנו מקווים שנהנתם מהוולוג ושיהיה לכם יום. נפלא. ביי יוש. ביי.